ניתן את הפועלים לתוך הג'ין. הוא עבר חימום ראשוני. 5 דקות ב-160 מעלות. אפשר לראות את הפועלים שלנו פה. נדליק את הג'ין, נשים אותו 240 מעלות. זמן, אני חושב שאפשר 15 דקות, אבל נשים 15.5 ליטר ביטחון, תמיד אפשר לשנות. תן לו לעבוד. אפשר לראות שהטמפרטורה כרגע בפנים עם 128 מעלות. זה טיפה ירד, כי אנחנו עשינו חימום ראשוני. אוקיי, בינתיים גם הקווסט מתחמם. כן, הוא על 100 מעלות בפנים. אפשר לראות לפי האמפר. אוקיי, אתה טועם פולים? לא. אתה מחכה עוד? כן.